نجيب نصر الدين ראש אגף מינהל עדיין. עכשיו, ועדת תכנון ובנייה, למה היא סגורה? כידוע, ועדת תכנון ובנייה נמצאת בשלב משפטי בעייתי, בשלב של הפירוק היא הייתה ועדה מקומית ששייכת לעירייה, והחל מחודש אוקטובר העירייה פורקה, וועדת תכנון ובנייה כרגע נמצאת מה שנקרא ללא אבא. החל מחודש מרץ הם לא, שלא קיבלו מזכורות. הנושא הזה הוא בטיפול מול משרד הפנים כדי לדעת למי לעבור, להעביר את האחריות על משכורות העובדים של הוועדה. אני מקווה שהדברים בסופו של דבר יסתדרו. אני מבין מצוקתם ואני כואב לי את מצבם. אני רוצה להאמין שלפני חג הקורבן נוכל לשלם ולו חלק מהמשכורות של העובדים. יש תושבים שצריכים טופס 4 להתחבר לחשמל, צריכים את זה דחוף, אז למי פונים? אנחנו נמצא את הסידור שוועדה לתכנון ובנייה תחזור לעבוד בצורה שוטפת ותיתן את השירות לתושבים. כרגע אני מאוד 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 מקווה. יש איזה שהם מהלכים במשרד הפנים שמתהווים כדי לפתור את הסוגיה הזאת בכלל ולתת אחריות לאחד מראשי הרשויות שיהיה אחראי על הוועדה בשלב ביניים עד להקמתה בחזרה של ועדה מרחבית לתכנון ובנייה. תודה רבה.